מה קורה כשצירעה מסוכנת מתחברת לזכוכית מסוגננת? ומה זה אומר שהאדם הוא עץ השדה? עיצובים עדינים ושבירים פוגשים בין דפי המקרא סיפורי טבע מפתיעים. שלום שלום. פרשת שופטים, זו הפרשה של השבוע הזה. אנחנו בראש חודש אלול. בני עדות המזרח מתחילים באמירת הסליחות, ראש השנה כבר באופק. אנחנו בשבת הרביעית של פרשות הנחמה בספר דברים, פרשת שופטים. את שמה היא קיבלה, כמו כל הפרשות בתורה בכלל, מתחילתה. וכך היא פותחת, דברים אקטואליים לכל תקופה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תטה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעוור עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. בעיקר צדק, צדק תרדוף, למען תחיה, וירשת את הארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך. תראי, הצדק, משפט הצדק זה תנאי לישיבת העם בשלווה על אדמתו, תמיד היה אקטואלי, תמיד יהיה אקטואלי. במהלכה של הפרשה נמצא הרבה מאוד ענייני הנהגה ושלטון, מינוי מלך למשל, מה המגבלות שיש על מלך, מה מספר אנשים שהוא יכול לשאת וכיוצא בזה, מה זכויותיהם של הלוויים והכהנים בקבלת מתנות מן העם, דיני נביא שקר, בא אדם ואומר בשם האלוהים דבר שלא נכון, בסופו כמובן הוצאה להורג, דיני ערי המקלט, שאליה בורחים אנשים שרצחו בשוגג ומבקשים להינצל ממוות, דיני מלחמה למיניהם, מי משוחרר מן המלחמה, לקרוא לעיר לשלום, גם זה ודאי דבר שתמיד נשמע לנו נכון, לא לפתוח במלחמה, אלא לקרוא לעיר תחילה לשלום, אם כי חז"ל, שמיד דבר עליהם, סייגו את זה. רק מדובר בערים שאינם ערי כנען פה בארץ, אלא בעולם כולו. ובמיוחד הקטע הבא, שבו נצא כעת לדרך בגלריה המקסימה הזאת, אומרת התורה, כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, מצור סביב העיר, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. אל תשחית את העצים שנטועים סביב העיר כדי לנדוח, לכרות אותם לצורך הקמת המצור, לצורך הקמת המבנה שצרים אל העיר. מדוע? כי ממנו תאכל, זה עץ פרי, ואותו לא תכרות. כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור, זו שאלה. האם עץ השדה הוא אדם שיכול לברוח? הוא תקוע, הוא שרוש באדמה. לו האדם היה בורח, אבל הוא לא יכול לברוח. לכן זו שאלה. כי האדם, האומנם האדם הוא עץ השדה. לבוא מפניך במצור, תשובה היא כמובן לא, רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וחרתה, ובנית מצור על העיר, אשר היא עושה עמך מלחמה עד רידתה. כולנו יודעים כמובן, מי לא מכיר, את שירו של נתן זך, שמתחיל במילים, כי האדם עץ השדה, ועורך השוואה בין עץ השדה לאדם. האדם כמו העץ צומח, האדם כמו העץ נובל, האדם כמו העץ צמא. זה כמובן סטייה מהפשטו של המקרא, כי במקרא אומר, הצמח הוא לא אדם. בכל מקרה מעניין, שמצאתי, ברוח דבריו של נתן זך, גם מדרש שעושה אנלוגיה בין העץ לאדם, מדרש בראשית רבה, ואומר, אף אילני סרק עתידין לתן דין וחשבון. ממנו שנאמר כי אדם עץ השדה. כשם שאדם נותן דין וחשבון, בסוף ימיו מגיע לבית דין של מעלה, אף עצים נותנים דין וחשבון. שמגיע עץ למעלה, שואלים אותו, נתת צל, עזרת לבני אדם וכיוצא בזה. כך זה מאוד מאוד מעניין שגם העצים באים בסופו של דבר לחשבון. מכל מקום לענייננו, הגלריה הזאת שמיד תאמר למה היא מלאה בצמחים ובעצים, באמנות הזכוכית, ולכן אני שמח להציג קודם כל את האוצרת כאן, דוקטור רות, ללן רותי, דוקטור רות ג'קסון טל, אוצרת לזכוכית עתיקה באגף לארכיאולוגיה, על שם שמואל וסיידי ברונפמן, פה במוזיאון ישראל. צדקתי? צדקת. יפה. שאלה ראשונה, מה זה זכוכית עתיקה? מה זה עתיקה? טוב, הזכוכית עתיקה אנחנו בעצם מגדירים עד 1700, זה כל חפץ. זה התאריך הסופי, ואנחנו נמצאים באגף לארכיאולוגיה, שבו נמצאות עתיקות עד 1700, למרות שיש לנו כמה דברים שהם קצת מאוחרים יותר, ופה יש לנו את הריכוז באמת של הזכוכית העתיקה החשובה ביותר שהתגלתה בעיקר באזור שלנו.
וגם מעבר. מה הקדומה ביותר שיש לנו כאן? הקדומה ביותר היא מהמאה ה-15 לפני הספירה, מראשית ייצור הזכוכית בתקופת הברונזה המאוחרת. יותר מאוחר נראה גם יצירות בת זמננו שעושות שימוש בחומרים עתיקים. זה נשאיר להמשך הדרך, ועוד אולי נזכיר גם את האומנית. אז אם אני מסייר פה בגלריה, מה אני אוכל לראות? טוב, אז אפשר לראות בעצם באמת את כלי הזכוכית הראשונים, שבעצם הם ייצרו זכוכית, שהתגלו בחפירות באזורנו. אפשר היה לראות טכנולוגיות מדהימות, כמו המצאה של ראשית הניפוח, שהתגלתה בירושלים, והיא בעצם העדות הקדומה ביותר שהתגלתה בעולם. באמת? תוצרת הארץ? כן, תוצרת הארץ ממש, שהיא גם מבחינה טכנולוגית מאוד מעניינת, אבל בעיקר מבחינה כרונולוגית, היא עדות הכי קדומה לטכניקה של ייצור שהיא עד היום קיימת, לנפח בעצם זכוכית. נראה כלי זכוכית מאותרים בצורות שונות, בגוונים שונים, מאתרים שונים כמו קברים. מה שייך זכוכית לקברים? מסתבר שבעת העתיקה זה היה אחד מהחפצים היותר נפוצים שהניחו אותם כמנחות. כל המתנות שהשאירו לנפטר נכון. לדרכו שלו. זו שאלה אם זה מתנות הנפטר, אם זה חלק מסעודת המת. יש לנו כמה השערות, אבל אנחנו יודעים שיש תקופות מסוימות, בעיקר תקופות הרומית המאוחרת והתקופה הביזנטית, שבהם באמת יש ריבוי של כלי זכוכית בתוך קברים. רותי, הזכוכית היא מאוד עדינה, איך הם נשמרו? אז הקברים, אם הם לא הופרעו, אז בדרך כלל הכלים השלמים שיש לנו ושמוצגים פה באמת מתגלים במכלולי קבורה, כי לרוב אלו לא הופרעו. אם הם מתגלים בשכבות יישוב, הבית קורס וגם הזכוכית כמובן נשברת איתו. אז לרוב הכלים השלמים הם פשוט מגיעים מקברים לא מופרעים. אולי נאמר משהו על זכוכית קודם כל. דרך אגב, הרבה ישראלים אומרים זכוכית בסמך, כי משהו מאוד לבטא זכוכית, זין וכף, אני שומע את זה בכל מקום. בכל מקרה, הזכוכית היא מילה מקראית, את יודעת כמובן, שמופיעה פעם אחת בלבד. נכון. מילים מקראיות שבאות פעם אחת היא בעיה פרשנית מאוד גדולה, אם אין לי מילים מקבילות בעולם הקודם. נכון. וכך אומר איוב, שהוא מדבר על החוכמה. החוכמה הוא דבר מופלא, לא ידע אנוש ערכה. והתהום אמר לא בי, ים אמר אין עמדי. ואז הוא אומר, אי אפשר לשקול את מחירה בכסף. היא לא תסולה בשוהם, בספיר, לא ירחן הזהב וזכוכית. ותמורתה לא בקליפה. אז כלומר, החוכמה היא דבר יקר, מופלא. פה מופיעה גם המילה זכוכית. ואני מבין שמפה אנחנו מבינים שמדובר כמו דבר יקר. באמת יקר? יקר כן, ערך? כן, בראשית, כן, אין ספק. איך אנחנו יודעים שדבר הוא יקר ערך? כי אנחנו נמצא אותו אחד הקונטקסט, המכלולים בהם נמצא אותו. אם בראשית ייצור הזכוכית שבאמת ייצרו בכמויות מאוד קטנות, אז אנחנו נמצא את זה בעיקר בארמונות, בקברים מפוארים, במקדשים. כלומר, זה היה חפצים, באמת חפצי יוקרה יחידאיים, או לאליטות השלטוניות, או לאלים, לאליטות הדתיות. ולכן גם ההקבלה הזאת של זהב וזכוכית, שאנחנו יודעים שזה חומרים מאוד מאוד יקרים, לחוכמה. אז אנחנו יודעים שבראשית הייצור, באמת הערך של הזכוכית היה גבוה מאוד, מפאת נדירותה. חבל שאנחנו לא יודעים מתי נכתב ספר איוב. נכון. יש שאלות רבות על מי חיבר את הספר, אבל המילה זכוכית פה היא ודאי מעידה על היוקרה, או היוקר, והנדירות, כמו שאת אומרת. אבל את יודעת, הקשר בין זכוכית וזהב משמשת את חז"ל, ואני בפגישות האלה מביא את המקורות שלנו במקביל לחפצים שאת מביאה לכאן. אז יש שם סיפור על איזה חכם שפרש מהדרך, נאמר שהוא הפך לכופר, ותלמיד מבקש להחזיר אותו לדרך הנכונה. אז התלמיד יספר לו שהוא דרש על המילים שראינו קודם, לא ירחנה זהב וזכוכית, והתלמיד אמר, מה זה לא ירחנה זהב וזכוכית? זה דברי תורה. קשה לקנות כמו זהב, ונוח לאבד כמו זכוכית. קל מאוד לשבור. ואז אומר לו, לא, רבי עקיבא אמר אחרת. כמו שכלי זהב וזכוכית, אם נשברו, יש להם תקנה, כלומר, אפשר את הזהב להתיך. נכון, גם את הזכוכית, אפשר למחזור. אף תלמיד חכם שאיבד את משנתו, עדיין יכול לחזור. הזכוכית והכסף, לא החומר כמובן, לא החמר. אז אפשר לתקן. נכון, וזה מעיד בדיוק על העניין של ההבדל הכרונולוגי באמת, בין ספר איוב, שמן הסתם נכתב
קודם לדברי חז"ל. בוודאי. ובתקופה של חז"ל אנחנו יודעים שזכוכית כבר הייתה חומר מאוד נפוץ, ולכן גם היא לא הייתה יקרה, היא הייתה זולה, ולכן הפרשנות היא לא בגלל השווי שלה, אלא בגלל היכולת, ואנחנו רואים פה שהם יודעים והם מבינים שניתן למחזר זכוכית, באמת להשליח אותה לכבשן, להעמיס אותה וליצור כלי חדש. מחדש. כן, בדיוק כמו גם הזהב. כמו הזהב, אלא... נכון. זה נכון. אז ראיתי פה זכוכיות בצבע וראיתי לבנות, ואני לא יודע בדיוק מה מימו בנושא הזה של הצבעוניות של הזכוכית. מה את יכולה ללמד אותנו על הנושא הזה? כן, מה שמעניין זה באמת כשאנחנו מסתכלים על כלי הזכוכית הקדומים ביותר, שהם באמת מה שרואים פה מאחורינו, אנחנו רואים שהם לא דומים לזכוכית שאנחנו מכירים היום מבחינת השקיפות, כלומר הם לא חסרי צבע או בעלי צבעים שאנחנו מכירים, אנחנו רואים שהם באמת אטומים ומאוד צבעוניים, וההשערה היא שבאמת ייצרו אותם בהתחלה בגוונים מאוד חזקים, אטומים, כדי לדמות אותם למתכות יקרות. שוב, מתוך רצון להשוות בין חומר יקר כמו הזכוכית למתכות יקרות, ולעשות את ההקבלה הזאת לאנשים בעת העתיקה, כדי שהם יבינו שמדובר בחפץ בעל ערך ויקר. אז בהתחלת הייצור של זכוכית אנחנו נראה באמת זכוכית, את הכלים בחומרים מאוד אטומים וצבעוניים. עם ההתפתחות, ברגע שהם מתחילים גם לנפח ולייצר בכמויות יותר קטנות, הזכוכית נהיית יותר דקה, יותר שקופה, יותר מעבירת אור, והם כבר משתמשים בכל התכונות האלה כדי לשחק. פחות יוקרתית. ברגע שמייצרים יותר, הערך יורד. אולי, אבל לגבי הזכוכית הלבנה לפחות, מצאתי 3 מקורות מאוד מעניינים שמדברים על הזכוכית הלבנה דווקא, ומהם עולה דווקא שהיא יקרה ורבת ערך. בתלמוד הבבלי אומר רבי יוחנן, אני מאוד אוהב את הקטע הזה. מי שהניח לו אביו מעות ורוצה לאבדן, ירש את הכסף מעורך, ואתה רוצה לבזבז אותו, מה תעשה? ילבש כלי פשטן, ישתמש בכלי זכוכית, ויזכור פועלים ואל ישב עמהן. כלומר, מסביר התלמוד, ילבש כלי פשטן תוצרת זכות, דברים שבאים מרומא, תשלם הרבה כסף על ביגוד, וכך ילך כסף לאיבוד. ישתמש בכלי זכוכית, מה הוא אומר כלי זכוכית? זכוכית לבנה. אתה רוצה לאבד כסף, תקנה זכוכית לבנה, לא זכוכית צבעונית, ומה זה יזכור פועלים ואל ישב עמהם? אתה סוחר פועלים, שהולך לעבודה, אם אתה לא יושב איתם, אתה יודע בדיוק שהם לא יעבדו. אתה רוצה לבזבז כסף, תקנה כלי זכוכית לבנה וכיוצא בזה, כן, ברור לי שכלי זכוכית לבנה נחשבה דווקא כבעלת ערך מיוחד. מקום אחר מסופר על רב אשי, עשה חתונה לבנו, ראה את רבותינו צוחקים הרבה. הוא היה בדעה שבעולם הזה אין מקום להרבה צחוק, אין מקום להילולות. אנחנו תקופה קשה בתקופתם, בית המקדש חרב, יש גזרות דת, אין מקום לשמחה רבה. איך מקלקלים שמחה? הביא כוס של זכוכית לבנה ושבר לפניהם והתעצבו. כשראו את הדבר, השבר הזה, נגע לליבם הדבר הזה והתעצבו. אולי קרה לכם פה ששברתם משהו רותי, אז יש לך פה על מה להתבסס. ואחרון אחרון, אחרי לוויה משקים ביין. ובהתחלה קרה שבבית אבל עשיר היו משקים בזכוכית לבנה, כדי לבטא את העושר. ובבית עניים היו בזכוכית צבועה. והיו עניים מתביישים, שהם לא יכולים לעמוד בסטנדרט של האחרים. אז התקינו שיהיה כולם משקים בזכוכית צבועה, כדי לשמור על כבודם של העניים. כמה לקחים אני יכול ללמוד מדבר כזה, לגבי החשיבות של ההתייחסות אל החלש ואל הנענה. הזכוכית לבנה, את אומרת, בסופו של דבר, אולי אז היה בעל ערך. אני חושבת שאולי, אני לא בטוחה, אבל יכול להיות שהכוונה בתקופה הזאת, בתקופת חז"ל, בתקופה הרומית, שכשהם אומרים זכוכית לבנה, הם בעצם מתכוונים לזכוכית חסרת הצבע. כי היא הייתה זכוכית בעלת הערך בתקופה הזאת. רגע, זה לא הלבנה, אז לא הבנתי כל הזמן שלבנה זה לא חסרת צבע? אם אני מסתכלת על הממצאים הארכיאולוגיים, אין לנו זכוכית לבנה כמעט בתקופה הזאת, אבל כן יש לנו כלי פאר שעשויים מזכוכית חסרת צבע, שקופה לחלוטין. ויכול להיות שהיא נתפסה ביניהם כלבנה, כי כלי הזכוכית הטבעית שיש מהאזור שלנו, ולרוב הגוון שלהם הוא חלחלי רקרק, בגלל הברזל שיש לנו באופן טבעי בחול של האזור שלנו. עוד לא דיברנו על יציר הזכוכית, מיד נגיע. עוד לא הגענו. אבל יכול להיות שלכך הכוונה, אני לא בטוחה, ואז זה מסתדר עם הסיפור שבאמת זכוכית חסרת צבע, יש לה ערך יותר גבוה ויותר יוקרתית מהזכוכית הצבעונית. אז לפני שנעבור לטכנולוגיה של היצירה, שזה גם נושא מעניין, עוד מקור אחד, אותי שישה.
על אדריאנוס הקיסר, רצה לדעת מה עומק האוקיינוס בזמנו, עשה תיבות של זכוכית, נתן בתוכם בני אדם, שלשל לאוקיינוס, ועלו ואמרו מה שאמרו. כלומר, הזכוכית גם שימשה כמעין צוללת. אוקיי, זה הסיפור. בכל מקרה, בואו נדבר רגע על הטכנולוגיה. איך יוצרים או איך יצרו זכוכית מהחול או מה שלא יהיה? אוקיי, אז מה שאנחנו יודעים, עוד פעם, מהסתכלות אתנוגרפית על ייצור מסורתי היום, והעדויות שיש מהעת העתיקה, זה שהזכוכית בעצם מורכבת משלושה מרכיבים עיקריים, בעיקר חול, סודה או אפר צמחים, וגיר, תחמוצת גירנית. צריך לערבב את שלושת המרכיבים האלה, ואז מקבלים את הזכוכית. זה השלב הראשון. לפי הניסויים אתנוגרפיים, אנחנו יודעים שזה אורך בין 3 שבועות עד חודש, בבעירה מתמדת, כלומר זה בכבשן שכל... בכבשן. כן, בכבשן שכל הזמן בוער, כל הזמן מערבבים, יש לנו עדויות. ברגע שהתהליך הזה מסתיים, יש לנו בעצם את הגוש של הזכוכית הגולמית, זה השלב הראשון. מה זה גוש? גוש תלוי בצורת הכבשן, או שאם עושים את הזכוכית בתוך קוריות קטנות, בתוך כלים קטנים, אז זה יהיה בצורה של הקוריות. אם כמו בתקופה הרומית המאוחרת והביזנטית עושים בכבשנים גדולים, אז זה יהיה בצורה המלבנית של כמה מטרים של הכבשן. שגם שוקל הרבה ודאי. בוודאי. יש לנו כבשן שלם שהוא שוקל בבית שערים, בגן הלאומי. אז מה עושים עם הגוש הזה? ואת הגוש הזה בעצם שוברים לגושים קטנים יותר, אותם מעבירים לאומנים, האומנים ממיסים אותם שוב בכבשן, ויוצרים מהם כבר את החפצים. אלה שני השלבים בעצם של ייצור הזכוכית בעת העתיקה. או ישירות מחול, או מהגושים. כלומר, אדם יכול גם ליצור לעצמו זכוכית, אם היה לו סבלנות לערבב את כל החומרים שדיברת עליהם. זה לא עניין של סבלנות, זה יותר עניין של באמת מיומנות וידע. ומה התפקיד של מות הניפוח? התפקיד של מות הניפוח הוא בעצם ליצור את החפצים. זו שיטה שהומצאה בתקופה הרומית הקדומה, והיא בעצם אפשרה לייצר כלים בגדלים יותר מגוונים, בצורות יותר מגוונות. היא בעצם פתחה את כל התעשייה הזאת לאפשרויות. רותי, את אומרת חול, כל חול שהוא? כל מדבר? אז לפי המקורות ההיסטוריים, החול, יש אזורים מסוימים שבהם החול יותר מתאים. אנחנו יודעים לפי בדיקות עכשוויות, אנליטיות, כימיות, גיאולוגיות, שזה תלוי באחוז של הצורן שיש בהם, של הסיליקה. ובאזור שלנו במיוחד, גם המקורות ההיסטוריים וגם הבדיקות כימיות, אנחנו יודעים שהאזור של צפון ארץ ישראל הוא מאוד מאוד מתאים לייצור זכוכית. אני חושב שבו צריך ממש להזכיר את הברכה של משה לשבט יששכר, מברך את זבולון ויששכר יחד, ואומר לזבולון אמר, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. זבולון היה שבט של סוחרים ויששכר לומדי תורה, ואחר כך הוא מזכיר כי שפע ימים ינקו וספוני תמוני חול, ללא כל קשר לפשטות. אומר המדרש, מה זה ספוני תמוני חול? זה החילזון שהיה בחלקו של זבולון, אותו בעל חיים שממנו עושים את התכלת, וחול זה זכוכית לבנה שהייתה בחלק זבולון. כלומר ממש אזור חיפה, הצפון והדרום, כך שיש פה אישור באמת על... נכון, זה אישור לממש ממצאים שאנחנו מכירים מהשטח, כי אנחנו יודעים שהחול בעצם הוא זורם לאזורים האלה מהנילוס, לאורך כל הדרך הוא בעצם מתנקה ממזהמים, ואז הוא מגיע בצורה יותר טהורה שלו, יותר נקייה, ואולי הוא גם נראה יותר לבן, ולכן הביטוי הזה. לכן נתקלתי במילה שלא כל כך הבנתי, המדבר אומר שחול, אדם מכניס אותו לאור, לאש, כן. ומוציאו בולים, בולים או משהו כזה, כן. ועושים ממנו כלי זכוכית. מה זה נכון. הבולים, בולים, הדבר הזה? אז זה בולוס, שכנראה בארמית זה הכוונה לגוש, וזה בדיוק הדיבור הזה על שני השלבים. בהתחלה מייצרים את הגוש, ברגע שיש את הגוש, שוב צריכים לייצר ממנו את הכלים, אבל הכל סובב סביב אותו גוש, שהוא הדבר הראשוני ממנו הם מייצרים את ה... אז מעניין פה, תראה, הנפיחה למעשה זה התרומה האנושית ליצירה הזאת, נכון? נכון. בלי הנפיחה, אז נשארנו עם גוש שאפשר לעשות משהו, אפשר ללטש אותו, מה אפשר לעשות עם זכוכית? אז לפני שהמציאו את הניפוח, גם ייצרו זכוכית, אז ייצרו בשיטות אחרות. יש לנו בהתחלה שיטות של עיצוב על גבי ליבה,
שזה לקחת מוץ מתכת וסביבו ליצור איזושהי צורה ולחסות אותה בזכוכית. הבנתי. או בשיטות של יציקה לתוך תבנית או דפוס. הבנתי. שזה שיטות שאנחנו מכירים מעולם המתכת. אז היו אפשרויות לייצר זכוכית גם לפני שהומצא הניפוח, אבל חז"ל הם כבר חיים בתקופה שבעיקר ייצרו באמצעות ניפוח, ולכן הם מתייחסים לשיטה הזאת. אני שם סקרן, אנחנו יודעים איך המציאו את הניפוח? לא. פתאום זה מופיע. המצאות גדולות אולי נשאל עוד מעט, נפגוש עוד מעט איזה אומנית, נשאל אותה אם יש לה איזה רעיון, איך פתאום, איך גילו את הדבר הזה שאתה יכול להכניס צינור ודברים כגון אלה. אבל ברור לנו שהעובדה הזאת שאפשר לנפח זכוכית, שוב פעם עושים השוואה בין בן האדם לבין הזכוכית. כמו שבן אדם הוא גולמי, עד שאלוהים לא שם בתוכו את הנשמה, הוא נשאר בולם כזה, גולם, מה שלא יהיה. בולוס כזה. בולוס כזה, גולם בלשוננו, ואז על ידי הרוח האלוהית הוא הופך בעצם למשהו חי. יש לי עוד נקודה אחת חשובה, אני חושב, בדבר הזה, זה הסירחון והחום וכל דבר אחר, שהכבשונות, בתוך העיר את רואה כבשונות, בתוך הרחובות של הערים וכולי. אז עד לפני כמה שנים באמת דיברו על זה שיש הפרדה מוחלטת, שרוב הכבשנות שבעצם ייצרו בהם זכוכית גולמית, בגלל הצורך בחומרי בעירה, בגלל תהליך הבעירה מאוד ארוך, באמת היה זיהום מאוד מאוד גדול, ולכן הרחיקו אותה. ויש גם מקור היסטורי לא יהודי שגם מדבר, וגם מקור היסטורי על הרחקת הכבשנות בעצם מהערים. ודיברו על הפרדה משני השלבים, שאת הייצור של הכלים בעצם עושים בתוך הערים, כי זה קרוב לשוק של הצרכנים, ואת הייצור הגולמי באמת מרחיקים. אבל חפירות אחרונות של רשות העתיקות, באתרים שונים בארץ, אבל האחרונה ביבנה, שם יש מגה פרויקט, גילו שיש גם אתרים שבהם עשו את שני השלבים ביחד, באותו בית יוצר אפילו ממש. בלב העיר. ביבנה. כן, ממש בלב העיר, וזה אומר שאנחנו לא... כל הזמן מחכים לתגליות חדשות כדי ללמוד עוד ולהבין. כן. כלומר, לא סיימנו את העבודה שלנו בזכוכיות. לא סיימנו. אולי נסיים במשהו קצת משעשע על הסלמנדרה. מספר לנו המדרש שיש בעלי חיים שגדלים באש. אחת מהם זה הסלמנדרה. איך זה? הזגגין, הנה המילה. הזגגין העושים את הזכוכית, כשהם מסיקין את הכבשן, 7 ימים ב7 לילות רצופים, זה מה שאמרת לי, מכובד האור, מהחום, יוצא משם בריה, הדומה לעכביש או לעכבר, והבריות קוראים אותה סלמנדרה. אם אדם סח את ידו מדמה, או אחד מאיבריו, אין האש שולטת באותו מקום. כלומר, זה סגולה דם סלמנדרה נגד כוויות. משעשע, אולי לא נכון, אבל מעניין, הזכרת הזגגין, הכבשן וכל התקופה כולה. עצם העובדה שהם ידעו שבאמת זכוכית, הייצור שלה כרוך תמיד באש ובאור. אין ספק. המקורות משלימית מה שאנחנו רואים גם במציאות. יפה, למדתי הרבה, גם ראינו, אגב, השיחה איתך, כל מיני קטעים פה במוזיאון שלך, ואני חושב שברגע הזה אנחנו צריכים לעבור מאוצרת ליוצרת, ותזמיני לנו את דפנה קפמן, פרופסור דפנה קפמן. דפנה, בבקשה. פרופסור, עד שהיא תגיע, פרופסור דפנה קפמן, זה השם קפמן, מציגה בתערוכה כאן ובגלריה כאן כמה וכמה יצירות. שלום דפנה, להלן דפנה, זה בסדר? כמה וכמה יצירות, חלק מתוכן על שולחנות נפרדים וחלקן מפוזרות בתוך הגלריה עצמה, וכיוון שלמדנו הרבה מאוד מן האוצרת, אני רוצה לשאול עכשיו את האוצרת לגבי היצירות שלה, אולי להשלים תחילה את העבודה, את הדברים שהיא אמרה לגבי העבודה. אני תמיד מתקשה באנשים שמנפחים זכוכית. זה נראה לי לך שדורשת ריאות של זמר אופרה בעוצמה אדירה, לא כך? לא, קודם כל לא בהכרח, וגם אני באופן ספציפי עובדת יותר בפיסול נדם עבר, ואני גם מנפחת, אבל בקנה מידה קטן ממה שאנחנו רגילים לראות, ככלי זכוכית, וגם בקנה מידה גדול, זה לא מצריך באמת ריאות. לא דורש משהו גדול במיוחד? לא, זה רק הטכניקה הנכונה. את מציקה כאן תערוכה בשם מקומיות שבורה. שבירה. שבירה, תודה. מה עומד מאחורי השם הזה? בעצם התערוכה בנויה מצמחים מקומיים, עשויים זכוכית. זה המקומיות? כן, היא בנויה בחלקה מזכוכית מקומית, שהיא מהתקופה הביזנטית. זה
קטלוג היפה של התערוכה, כן. היא עוסקת בנושא של מקומיות, מבחינה תרבותית ומבחינת הטבע גם. מה מושך אותך דווקא בצמחים וכיוצא בזה, בתור אומנית? אני חושבת שהטבע הוא מקום מופלא ליצירה. אותי הוא מאוד מעניין, הוא מאוד מסקרן. דיברתם קודם על עצי הפרי, אבל אותי מעניין כל צמח באשר הוא. יש פה גם כמה עבודות שמורכבות מקוצים, מסכומי, קוצים עשויים זכוכית. הקוץ ויחסית צמח זניח, אולי אנחנו נתקלים בו בידי אקראי, אבל יש משהו שמאוד מושך אותי, כי אני חושבת שהוא מאוד קשור למקום, לחום, לקרקע שאנחנו נמצאים בה. ואני חושבת שיש הרבה מאוד אפיונים של התרבות שלנו בתוך הצמחים. ראיתי גם על חיטה ושעורה, ראיתי גם פרחים וכיוצא בזה, נכון. כלומר, את לא מתמחה בסוג אחד מצומצם של מה שהטבע נותן לנו. אז אני רוצה להבין, את מקבלת גושי זכוכית, בולים כאלה, כמו שקרא לנו רותי? כן. גדולים, קטנים? אני מקבלת גושים מאוד מאוד קטנים של זכוכית. חלק מהעבודות כאן הן מזכוכית עכשווית, שזה מגיע כמוטות, אבל חלק מהעבודות הן זכוכית עתיקה. אתם מחבבים זכוכית עכשווית בזכוכית עתיקה? לא. חלק ובנפרד, חלק מהעבודות הן מזכוכית עתיקה, שבאמת קיבלתי מרותי מספר גושים מאוד קטנים לחקירה. חלק מהתערוכה הוא בעצם צמחים מקומיים, יש פה את דם המכבים, וכמו שהזכרת את החיטה, זה גם גזלוקי פרח וכדומה, והשיטה. וההבדל העיקרי בין הזכוכית העכשווית לזכוכית העתיקה הוא בצבעוניות. הזכוכית העתיקה היא בצבע תחלחל שקוף. הזכוכית שאני עובדת איתה בדרך כלל, הזכוכית העכשווית היא צבעונית, ואני מנסה הרבה פעמים לחקות את הטבע. ומשתמשת בצבעים שדומים לנראות של הצבע, למשהו נראה באמת. מה, יש לך כבשן בבית? לא. אני לא עובדת עם כבשן, אני לא עובדת בקנה מידה גדול. יש לי מבער, שזו בעצם יחידה שבה יש חיבור של גז וחמצן, מגיעים לטמפרטורה מאוד גבוהה של המסה של הזכוכית. כמה זה בערך? אחרי שזכוכית קורית סביב ה-750-800 מעלות, לצורך הפיסול אני מגיעה לטמפרטורות אפילו יותר גבוהות, ובתוך הלהבה בעצם קורה הקסם הזה של התחת הזכוכית והפיסול שלה. זה לא מתסכל שלא יכולה לגעת במה שאת יוצרת? זה באמת מתסכל. בניגוד לחומרים אחרים בזכוכית אי אפשר לגעת, אבל אני חושבת שהטכניקה שאני עובדת איתה, של המבער, בעצם הדרך הכי קרובה אולי לגעת בזכוכית, ובנוסף לזה, דיברנו קודם על הסלמנט, ואני כנראה גם מאוד אוהבת חום. ואני תמיד מתייחסת לעבודת הזכוכית כפיסול בלהבה, פיסול באש. אני חושבת שיש משהו שהוא מאוד מיוחד וקסום ביכולת הזאת להתקרב לאש ולהוציא ממנה איזשהו דבר חדש. מפליא. לגמרי. בלתי צפוי. כן. אוקיי, ורק סתם שאלה סקרנית, לא צריכה להשיב עליה, יצירה קטנה בזכוכית, זו עבודה של ימים, שעות, חודשים. אני רוצה להבין. המהלך עצמו של פיתוח היצירה הוא מהלך של שנים, במהלך העבודה עצמה, אחרי שפיתחתי, אז זה יכול להיות משהו כמו שעות, שבועות, אני הרבה פעמים עושה עבודות שמורכבות מכמה חלקים, אז זה נמשך הרבה זמן. ועוד ראיתי שאת מוגנת במשקפי מגן כאלה בזמן העבודה. לגמרי, אני צריכה משקפי הגנה. יפה, אז כמה שנים את עוסקת אני רוצה לסבר עם זכוכית מעל 2 עשורים. יפה, ומה הביא אותך, סליחה על השאלה הזאת, מה הביא אותך לעסוק מכל התחומי האומנות דווקא בזכוכית? אפשר להגיד שמקריות. אני לא תכננתי לעבוד עם זכוכית, אני לא כל כך שמעתי על תחום האומנות בזכוכית. אני כן ירושלמית במקור, ואני זוכרת שהגעתי הרבה פעמים למוזיאון לראות את הזכוכית העתיקה. זה מאוד עניין אותי וסקרן אותי, בעיקר שהמקור לכך פה, הוא באזור שלנו. אבל אני התגלגלתי לכך במקרה, וברגע שהתעשיתי בזה, הוקסמתי מהזכוכית, זה חומר מאוד מיוחד שאין דומה לו, והוא כבש אותי, והמשכתי לעבוד איתו. מה שתפס את עיני שעברתי על היצירות שלך זה המעגליות. ראיתי את הזר קוצים, וראיתי את דם המכבים, וראיתי את מעגל השיטה, ואת מעגל הצרעות וכולי. את יכולה להסביר לי מה מושך אותך במעגליות? גם אני שואלת את עצמי המון פעמים את השאלה הזאת. מעניין. כי זה בהחלט משהו שבאומנות הרי אנחנו פועלים מתוך איזושהי תחושה פנימית, אינטואיטיבית. אז כשניסיתי לפענח את העניין, אני חושבת שבמעגליות, קודם כל, אין לנו את ההתחלה ואין את הסוף. וזה גם צורה מאוד חזקה.
יש בה משהו מאוד מגי מבחינתי. זה כמו שעה, זה כמו כניסה למשהו שהוא הרבה יותר רוחני. אנחנו גם מכירים את זה מתרבויות קדומות, שהמעגל היה לו כוח מגי, השתמשו בו. אנחנו מכירים את מעגל השריפה, מעגל על האדמה, אני הרבה פעמים עושה קוצים. כמו מעגל השיטה שנמצא כאן. זה בעצם מעגל של קוצים. ובמעגל אין היררכיה, זה גם דבר טוב. לחלוטין. כשאנחנו מסתכלים על מעגל הצרעות, הוא מאוד בולט, כי לצרעות יש את זה. אני רוצה לדבר איתך על הצרעות במיוחד, אבל לפני זה אני רוצה עוד מעגליות. לי, בתודעתי, המעגליות מעלה דווקא את זר הקוצים. כן. כל הקונוטציות ההיסטוריות של זר מלך שהוא עשוי מקוצים וכולי, זה ודאי תורם משהו לעוצמה של הדברים האלה. יש הרבה אומני זכוכית בארץ? ישנם, יש לנו מחלקה בבצלאל של זכוכית. עוד לא אמרנו שאת מלמד בבצלאל, כן. נכון. אז היום יש בהחלט. ובעולם? בעולם יש הרבה מאוד, הייתה בעצם איזושהי התפתחות מאוד גדולה של תנועת זכוכית שהתחילה בארצות הברית וכבשה את כל העולם. וכן, יש הרבה מאוד אומנים שעובדים עם הפעמות ובצורות שונות, בטכניקות מאוד מגוונות. יש עוד חידושים? כל הזמן יש חידושים, יש שם אפילו הדפסה של זכוכית, הדפסה תלת מימד של זכוכית. מה, במדפסת תלת מימדית? כן, כן, יש הרבה מאוד חידושים בזכוכית, אבל אני חושבת שדווקא מה שמאוד מעניין בזכוכית, שזה חומר מאוד מאוד קדום, ויש בו משהו שהוא מאוד מיוחד, ואין חומר אחר שדומה לו במובן הזה. מבחינתי הוא משלב גם את השבר וגם את היופי ביחד. יש לך תחושה של כבוד על הזכוכית העתיקה הזאת שאת עוסקת בה? לגמרי. אני לא צוחק, אני רציני. כן, כן. את מבינה שמדובר פה במשהו שהתגלגל לפני, 1,000 שנה, 1,000 יותר שנים? יותר מ1,000 שנה. כמו שרותי הסבירה, אז בעצם התהליך ייצור היה הייצור של הזכוכית בכבשן, ואחר כך המעבר לאומנים. ובעצם מדובר בזכוכית גולמית שנשארה 1,500 שנה כמעט, והגיעה אליי לתקופה הזאת, וזה היה מאוד מאוד מיוחד, נופעים ויוצא דופן לעבוד עם זכוכית עתיקה. בואי נראה משהו על היצירה שקראת למעגל השיטה. כן, אפשר לראות אותה, באמת ענפי שיטה, הצבא שלהם, נכון? הם לא כזר, אלא זה בעמד. כן, הם עומדים, הם מוצבים בעמידה. על אדנים שעשויים? הם יוצאים בעצם מחלקי כבשן שייצר את הזכוכית. וכאן בעצם אני מדברת על החיבור הזה בין ההיסטוריה של הכבשן עצמו שייצר את הזכוכית העתיקה, לזכוכית עצמה שיוצרה שם. מה משך אותך בשיטה? זה עץ רק. זה לא במיוחד מרשים, עד כמה שאני זוכר מהסיורים שלו, שאני טועה. אני מוצאת אותו כעץ יפהפה, הוא גם מאוד מדברי, ואני חושבת שהוא גם, בגלל העובדה שהוא משרת כל כך הרבה בעלי חיים וצמחים, ואת כל המגוון האקולוגי במדבר, יש בו המון כוח בעיניי. ואני חושבת שהוא עץ מיוחד במינו, אני בטוחה שגם זה נופיע במקורות. במקורות בוודאי, משום שאנחנו יודעים שהמשכן, כולו נעשה מעצי שיטים, המשכן עצמו, ואפילו המזבח צופה בזהב, או בנחושת, וארון הקודש בין שיטים, כלומר לשיטים יש תפקיד מאוד מרכזי, וכך נאמר למשל על המשכן, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, זה מה שקורה אצלך, העצים שעומדים, 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה רוחב הקרש האחד. 10 אמות זה משהו כמו 5 מטר, והרוחב אמה וחצי זה כמעט מטר. אין לנו עצי שיטה שזה הגודל שלהם, לכן המקורות מאוד מאוד מתקשים בשאלה מה זו אותה שיטה שעליה מדובר. ואז שוב, המקורות לומדים מכל דבר, אז בואו נלמד יחד, אנחנו בקהל, מה שעושים עם עצי השיטים האלה. אז קודם כל שואל המדרש, למה עצי שיטים? למה לא איזה עץ אחר? לימד הקדוש ברוך הוא דרך ארץ לדורות. רצה ללמד אותנו. שאם יבקש אדם לבנות ביתו מאילן שעושה פירות, כן, מתאנה, מתמר, אומר לו, ומה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהכל שלו, שאמר לעשות משכן, אמר, לא תביאו אלא מאילן שאינו עושה פירות, גם אתם על אחת כמה וכמה. זה אותו רעיון שראינו כבר קודם, כי אדם הוא לא עץ השדה וצריך לרחם על עצי פרי מול עצי סרק. לכן עצי שיטים, אבל לא פתרנו את הבעיה של הגודל. אין מה לעשות, אני צריך עץ של גודל של 10 מטר מול 5 מטר, ואין לנו כאלה, זה כמעט הסקויות. לכן אומר המדרש כך, אפילו בקרשים היה מעשה ניסים. מה זה מעשה ניסים? מאין היו הקרשים? יעקב אבינו נטע אותם בשעה שירד למצרים עם יוסף.
אמר לבניו, בניי, עתידים אתם להיגאל מכאן, הוא יודע, והקדוש ברוך הוא עתיד לומר לכם, משאתם נגאלים, עשו לי את המשכן, אלא עמדו ונטעו ארזים עכשיו. עכשיו תטעו את הארזים, שבשעה שיאמר לכם לעשות את המשכן, יהיו הארזים מדוקנים לכם. ארזים, ארז זה באמת עץ מאוד מרשים, אבל אנחנו דיברנו על שיטה ולא על ארזים. אז איך אפשר לומר שהשיטה היא ארזים? הפתרון הוא המדרש יפה על פסוק בספר ישעיהו. הוא אומר שם ישעיהו שמתאר את העתיד, אתן במדבר ארז, שיטה והדס ואת שמן, אשים בערבה ברוש, תדהר ותאשור יחדיו. הוא מונה פה שורה ארוכה של עצים, הוא מתחיל במילה ארז, ומונה אחר כך שיטה והדס וכו', וחז"ל אומרים שיש 7 סוגי ארזים, והשיטה הוא אחד מהארזים. שוכנעת? אולי לא, אבל הרעיון הוא כן. של ההתערבות של יעקב. יעקב כבר ידע מראש שיזדקקו לזה. לעומת זאת, מקום אחר אומר במפורש, שזה האילן שנטע אברהם בבאר שבע. זה היה אשל. מבלבלים פה את כל הצד הבוטני, להכניס פה את הניסים. יעקב ידע והביא את הקרשים. אברהם נטע אשל, והאשל הזה הוא בעצם ארז, הוא בעצם שיטה שמלאכים קרתו אותו, הביאו אותו, ובני ישראל בנו את המשכן. הנה הגענו לשיטה ולמשכן, ואין ספק שהשיטה הוא עץ חשוב ביותר. עכשיו שאני נזכר בשיטה במדבר, היא כזאת רחבה, נכון? כן, היא רחבה, וגם מה שאני אוהבת בה זה את הקוצניות שלה. היא קוצנית, אבל היא נותנת צל. כן, גם צל וגם ירק. יש פרי? פרי אני לא יודעת, אבל ירק, יש את התמונות הללו של העיזים במדבר, עומדות על השיטה. יפה. אז נעבור למעגל אחר. פסחנו על המעגל של... הצרעות. נעבור לצרעות, אבל פסחנו על דם המכבים, אולי נראה אותו. כן. יש לך משהו מיוחד לומר על דם המכבים? דם המכבים, מבחינתי הוא מאוד סמלי לתרבות שלנו, העכשווית. לצערנו. כן, לצערנו הוא הפך להיות בעצם סמל של הצמח שאיפה שנופל, איפה שהוא נופל, הדם של המכבים באמת הפך להיות הסמל. מבחינתי זו דוגמה טובה להראות איך אני משתמשת בעצם בטבע ובצמחייה, כדי לדבר על התרבות העכשווית שלנו עכשיו. תודה, טוב שהוספת לי את זה, אבל בוא נחזור על עוד משהו עכשווי, וזה הצירעה. כן. שמוכרת יותר לנו במילה הערבית של הדבור. נכון. שהוא בעל חיים לא נחמד. הקיצה שלו קשה. היא קטלנית רק למספר אנשים שרגישים לו, אבל באופן עקרוני זה לא דבורה. הדבור הוא בעל חיים, ואת עושה לי כאן פתאום מעגל של צרעות, שזה צרעות נכון. הרבים. למה? קודם כל, אמרת, הצירעה לא... פתחת בזה שהצירעה לא נחמדה כמו הדבורה, זה נכון. הצירעה בעיניי היא הרבה יותר מרתקת. זה בעצם יצור, קודם כל הוא פרה-היסטורי, והוא בעצם שייך למשפחת הדבורים, ואני חושבת שיש בה משהו הרבה יותר מעניין מאשר הדבורה, גם בגודל וגם במה שהיא עושה, היא אוכלת קצת, כן, היא נדמת לנו כיצור שלילי, אבל היא הרבה יותר מרתקת אותי כיוצרת לעסוק בה. ביצור שהוא לאו דווקא בצד המאוד חיובי. היא יותר צבעונית מהדבורה מבחינתך? היא יותר גדולה, אבל היא כן בעיניי יש בה משהו שהוא יותר מעניין, וכן יש בה משהו שהוא יותר מאיים. אין ספק. אני חושבת שזה משהו שהוא הרבה יותר מרתק אותי, והיא גם מזכרת בשותפות העכשווית. למשל, אני שמת לי זר משהו מזכיר את הצירעה בסיפור מקדמות. נכון. או בעצם כאיזושהי השוואה לבן המקום, החלוץ שנגרית הבן בטעות על כן הצרעות גם זה ביטוי, אין כן של דבורים, כן של צרעות, זה לא נחמד. בכל מקרה, בוא נשלים רגע מהמקורות שלנו, גם בנו יש צרעות, וזה מתחיל במקרא. בספר דברים, בנאום הסיום של משה את חייו, אומר, מזכיר לעם את כל הניסים והנפלאות והמופתים שליוו אותם, וגם את הצירעה הוא מבטיח להם, ישלח השם אלוהיך בם, בכל האויבים, עד עבוד הנשארים והנסתרים מפניך. גם מי שמתחבא בתוך מערה, הצירעה תמצא אותו. הצירעה היא בעל חיים תוקפני. ויהושע מודה שהייתה צירעה שהלכה איתנו וגירשה את מלכי האמורי. כלומר, הצירעה ליוותה אותנו בכיבוש הארץ, והיא דווקא מבחינה זו בעל חיים חיובי. אבל מה נעשה עם הצירעה? לא נחמד. אז אבן עזרא, הפרשן, אומר, צירעה זה סמל למחלה. כלומר, לא מדובר באמת בבעל חיים צירעה, זה חולי, אבל באמת המקורות מבינים שדובר בצירעה ומתלבטים. כמה צרעות, רבים זה צרעות, נכון? כמה צרעות היו? למשה
וליהושע, ומתלבטים בשאלה, בסוף מחליטים שהייתה צירה אחת בלבד, היא ליוותה את בני ישראל במדבר, וכשהגענו לכניסה לארץ כנען, היא עמדה מעבר לגבול כנען, ושלחה את הרעל שלה, זה מין כטב"ם איום ונורא כזה, כדי לפגוע בבני ישראל, באויבים, היא סירסה אותם מלמטה, ועברה אותם מלמעלה, כלומר בעל חיים מאוד מאוד תוקפני, מסוכן, המקורות לא אוהבים אותו. אחד המדרשים אומר שקדוש ברוך הוא הורג שרפים ונחשים ועקרבים, והצירה הבאה לוקטת מהם את הסם שלהם, את הרעל, והולכים ומכים לאנשים בעיניים וככה ממיתים אותם. הצירה, במקורות שלנו לפחות, לא הייתי רוצה לפגוש צירה כזאת שהיא כועסת. כן, אתה יכול להתנחם בזה שבמעגל הצרות שלי, הצרות הן מתות. מאחר ואני אוספת צרות כמקור ליצירה, אני מוצאת רק את הצרות המתות, וכולן בעצם צרעות מתות. את עובדת מול דגם של צירה חיה? יפה. כן. ומדרש אחר אומר לנו, שהצרעות, אם מישהו מתחבא מהצירה בתוך מערה, לא יעזור לו כלום, כי אפילו סתמו את המערה באבנים, הצירה הייתה באה ודוקרת, מחוררת את הסלע, נכנסת פנימה, אי אפשר לברוח ממנה. ולכן עולה שאלה מעניינת, אם מותר להרוג צרעות בשבת. על פי ההלכה, אין הורגים בעלי חיים בשבת. אלא אם כן זה סכנת נפשות, כן, זאב או שועל. ואילו כאן רבי ינאי אמר, כן, מותר להרוג את הצרעות בשבת. דתו לא התקבלה להלכה. היום האדם שמקפיד ינסה להתחמק, אולי ישים כוס על הצירה או כל דבר אחר, או ינפנף אותה, אבל רבי ינאי, איש ארץ ישראל במאה השלישית, אומר מותר להרוג את הצירה. זה יוצא מן הכלל, משום שהוא מאיים מאוד מאוד, על בעל החיים שמאוד מאוד מאיים. שכחנו משהו לומר על הצירה? לא, רק שאני אדלג את זה, הריגת צרעות בכלל, אז מבחינתי לא להרוג אותם. איך את מגדירה את התגובות של האנשים ליצירות שלך או לצירה שלך? באופן כללי, המטרה שלי למשוך אנשים, וזה באמת מאוד מושך אנשים, כי זה מדמה להם את הדבר האמיתי, הרבה פעמים גם חושבים שזה הדבר האמיתי, לא מבינים איך הזכוכית נכנסה אליו, אולי שרח זכוכית בתוכו, וכן הלאה, וזה מושך אנשים. אני חושבת שזה מאוד מסקרן אותם. אני פה בדרך כלל מדבר עם עוצרים. לדבר עם יוצרים זה דבר מאוד מרענן מבחינתי, ואני יכול להחמיא לך על היצירות שלך. אכן כך, הן מושכות את הלב וכו'. מה אפשר לסיים? קודם כל דברי תודה לרותי, האוצרת שכבר הכרנו, ולך, דפנה, והרבה מאוד אנשים שעובדים קשה מאחורי המסך כדי לאפשר את המפגש הזה, פה במוזיאון ישראל ובבית אביחי בירושלים. כל שמותיהם מיד יופיעו על המסך. פרט לכך, חשבתי לסיים, חוץ מברכת חודש טוב, עוד מעט שנה טובה, גם בבקשה שלא נדע מצרעות. היה לי נעים. תודה רבה, שבת שלום.